להיות באבל וצער זה אף פעם לא נעים. בני אדם לא אוהבים להיות בעמדה של צער. אנשים אוהבים לשמוח, לחיות, לא להשתקע בצרות, לא לעצור את מרוצת החיים. אפשר לעבור ליד הימים האלה, ליד ימי הצרה, בין המצרים, לעבור ליד תשעה באב, אבל אנחנו באים לעבוד את השם, ואנחנו לא עוברים ליד, עוברים בתוך. עוברים בתוך הימים, בתוך ימי הצרה, בתוך האבל ובתוך הצער. יש לאבל, לא רק במובן החיצוני של מנהגי האבלות, אלא במובן של התחושות הנפשיות, של הכאב והבכי. יש לזה, יש פה עבודת השם עצומה. כמו שיש עבודת השם לשמוח בפורים, ויש עבודת השם להתפלל בכל הלב ולהתוודות ביום הכיפורים, יש עבודת השם להתאבל. עבודת השם של בכי, קרא השם לבכי. יש עבודת השם של צער וכאב, זאת עבודת השם. עבודת השם שאין עניינה להכאיב סתם ולא ליצור הכבדה של החיים, אלא כדרכה של כל עבודה, מטרת כל עבודה היא להצמיח. ויש הצמחה שנעשית על ידי אבל. עבודה, השבט העבודה. יש עבודה שנעשית על ידי כאב. יש צמיחה ולבלוב שלא יכולים לצמוח ולא יכולים להתרחש ללא האיסורים הקשים, איסורי הנפש. חורבן המקדש, חורבן ההתעלות הבלתי פוסקת. מקדש, המקום שכולו סתירה פנימית. בית זה מקום שמבטא בדרך כלל יציבות. בית זה מקום על פני הקרקע, מתוחם, מוגדר. מקום שבו אדם נח מהמרוצה של החיים, שאדם בו נרגע, ישן, מחליף כוחות, בדרך כלל מרפא. קודש זה בדיוק הפוך. קודש זה מה שמעל החיים. קודש זה מה שקורא לחיים לנוע אליו. קודש זה הדבר הנבדל, הרחוק, שמטלטל, שמזעזע, שלא מאפשר לנו לוותר ולנוח ולהרפות. כשיש קודש, אז יש אימה וחרדה ויראה ודאגה וקודש. בית מקדש זה סתירה פנימית. בית מקדש זו אמירה בלתי נתפסת. שיעקב אבינו קורא לה נורא. מה נורא המקום הזה? אמירה בלתי נתפסת שמנוחת החיים שלנו עם ישראל
ושלוות החיים שלנו והבית שלנו זה המתח הרוחני הבלתי פוסק. שהמקום המבטח שלנו זה ההתעלות שאין לה קץ. זה קשה להכיל. התעלות זה לא מנוחה. תביעה לגדילה, לקודש, זה לא שלוות בית. חורבן המקדש, חורבן ההשתוקקות הבלתי פוסקת כמהות חיינו. חורבן הצמאון האינסופי, כמה שהכי מניח את הדעת והכי מיישב את הלב. כאילו זה נפרד. כללה באה לעולם. כאילו התעלות וצמאון, השתוקקות, סותרים לנחת ושלווה ורגיעה וביטחון. כאילו זה סותר. כאילו מי שמלא חרדת קודש, כן, אז הוא פחות נינוח ופחות מוצא את עצמו בשלווה ופחות בנעימות ופחות בשלום. כאילו זה סותרים העניינים. אבל נוראי על הפירוד הזה. הפירוד הזה שנוצר לנו בראש, בדמיון, בנפש, בחיים, בין הבית למקדש. זאת השפלה נוראית של האדם. אין זלזול יותר גדול שנוצר כלפי האדם מאשר חורבן המקדש. זלזול אדיר. בושה. כאילו האדם נהיה כזה יצור עלוב, שאם אומרים לו בוא תתקדם, תשאף, תעלה, אז מפריע למנוחה שלו ולשלווה שלו ולרגיעה ולתחושת השלום והסבלנות. כללה נוראית. מיום שנחרב בית המקדש, כל יום מקולל מחברו. מיום שנחרב בית המקדש, האנושות מזלזלת בעצמה זלזול נוראי. פחיתות עצמית. איזה נחותים אנחנו. מעדיפים מנוחה דמיונית וחוששים ממתח רוחני, ממתח של יראה ואהבה, כאילו זה המאיים, המפריע. זה יוציא אותנו משוב הדעת, מהרוגע, סבלנות. חורבן המקדש זו אותה תדמית שנוצרה ועדיין קיימת לנגד עינינו, וכל דור שלא נבנה המקדש בימיו כאילו נחרב. זו אותה תדמית שאם אתה בעל עקרונות רוחניים תובעניים אדירים שגורמים לך ללא הפסק להגדיל, לגדול, אתה בעצם אדם חסר סבלנות. אתה חסר סובלנות. אתה לא איש של שלום. אתה לא איש של מנוחה ונחת. אתה מקצין את החיים. אתה רוצה לנוע אל הקודש. כל הזמן הקודש גורם לך המון יראה והמון חרדה ותנועה ואכפתיות, ואתה נבק, יש לך המון ערכים קדושים.
וערכים קדושים אתה לא יכול לוותר ולא יכול להתפשר. וערכים קדושים הם מטלטלים. אבל זה לא מסתדר עם בית. כשרוצים להיות בית, רוצים, צריכים סבלנות, והכלה, ונעימות, ושלווה, ולתת מקום לכולם. כולם מרגישו טוב. או בית, או מקדש. התדמית הזאת היא החורבן. הקיבעון הזה שכך הדברים נתפסים, זה חורבן. חורבן בית המקדש. הכאב והצער הוא קודם כל על עלבונה של הנפש האנושית. כאב וצער על הקטנות של האדם שהוא לא יכול להיות גם, הוא לא יכול לחבר. או זה או זה, תבחר, תחליט. איזה עלבון לאדם, הוא כל כך מוגבל, כל כך קטן, הוא כל כך צר, הוא כל כך בין מצרים. שהוא לא יכול, אי אפשר. או בית או מקדש. עלבונה של הנפש האנושית. עלבונה וכישלונה. כישלונה המהותי של הנפש האנושית. שהיא מראש לא תדרוש מעצמה דרישות קדושות, מפחד שזה יסדוק את הבית. אי אפשר בתוכי לדרוש דרישות כי זה יסדוק את הבית שבתוכי, ובכלל אי אפשר לדרוש דרישות קדושות כי זה מיד יסדוק פה את הבית, את כל המעגלים של המושג בית. אז באופן מהותי, בית אישי, משפחתי, לאומי, במהות שלו, הוא לא יכול להיות קדוש. אסור שהוא יהיה קדוש. כי הוא יפסיק להיות בית באותו רגע. עד כדי כך הדברים מקצינים, עד כדי כך הדברים מתחדדים, עד כדי אמירה חריפה, קיומית, שאי אפשר לחבר את המושג בית עם המושג קדושה, זה סותר. כי אם אתה מדבר על קדושה בתוך הבית, הרסת את הבית. זה לא יכול להיות, אי אפשר, זה לא בית. בית זה המקום שבו אני נח, אני יכול להיות מה שאני רוצה, אני יכול לרגע, להיות בשלום, להכיל, לסבלנות, אהבה. בית, שלום, שקט, סבלנות. אל תכניס דברים קדושים לתוך בית, כי זה מטלטל את הבית. אז חורבן בית המקדש ננעץ כחרב שמפרידה, מפרידה בחדות שאסור לחבר בין בית למקדש. הבית המשפחתי כמובן שלא יהיה קשור למושג, איזשהו מושג קדוש כלשהו, בכל הרמות של החוק והמשפט והסדר, בכל הרמות זה צריך להיות מאוד ברור. ובכלל המושג בית. אתה רוצה שאני ארגיש בבית? בלי דברים קדושים בבקשה. בלי השתוקקות, שאיפות קודש, חרדת קודש, עירת קודש, תעצומות קודש, התעלות קודש. אי אפשר. מי יודע איך בונים בית מקדש? מי יודע באמת איך עושים דברים כאלו? איך בונים בית מקדש? פה מנוחתי עד עד, אומר הקדוש ברוך הוא, פה מנוחתי. שוב השם למנוחתך. מנוחתך? בית המקדש זה מנוחה? כי לא בתם הדעת אל המנוחה ואל הנחלה, זה בית המקדש, אומרים חז"ל. מנוחה? בית מקדש? קודש? מנוחה?
איך זה מסתדר בדיוק? יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך. אנחנו לא יודעים לבנות בית מקדש. אנחנו לא יודעים איך בונים מקדש. איך בונים בית מקדש, אנחנו לא יודעים. ותבנה ומהרה. תבנה בית המקדש במהרה בימינו. אתה תבנה. אז מה התפקיד שלנו? מה נורא המקום הזה? זה נורא, אף אחד לא יודע איך בונים דבר כזה. תבנה בית המקדש, ייבנה המקדש, אנחנו לא בונים. או שתבנה או שייבנה, אנחנו לא יודעים איך בונים דבר כזה. אז מה התפקיד שלנו? לפחות להבין שאנחנו בצרה. לפחות להבין שאנחנו באבל, שאנחנו בבעיה. שיש פה הפרדה נוראית בין בית למקדש. לפחות להבין שאנחנו במצוקה. שאיך יכול להיות שהבית והמקדש לא הולכים ביחד? שלפחות זה כואב לנו. זה מטריף את דעתנו. שאנחנו נורא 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 זקוקים. שתבנה את בית המקדש. וזה כל כך כואב לנו, במהרה בימינו, כי כשזה לא מתחבר, אז גם הבית הוא לא בית, והמקדש הוא לא מקדש. כי קודש שלא יודע להיות בבית, אז איזה מין קודש זה? שמפריע? ששובר? שיוצא רק לחצים? ורק תרדות ומתחים? והוא רק יודע להגיד רק מה לא? הוא כל הזמן יוצר התעלות, אבל שהמציאות לא יכולה להכיל את כל העקרונות האינסופיים של הקודש שלך. ואיזה מין בית זה, שבשביל השלווה והנחת והסבלנות והנועם, אסור שיהיה בו שום תוכן ושום קודש, ואסור לה... כלום. אז זה מין בית זה. זה כלום. זה ריק. זה קיומי. במהרה בימינו. כי אנחנו לא יודעים איך מחברים בית וקודש, אז הבית הוא לא בית והקודש הוא לא קודש. אז מה נשאר? משאירים אמה על אמה בתוך הבית, שוברים כוס בתחילת בניין בית, וגם הקודש באבל. כי גם הוא לא יודע איך נכנסים הביתה. אנחנו צריכים לפחות להבין שיש בעיה. שהבעיה היא כפולה, כי הבית והקודש, שניהם לא במקומם, הם לא יודעים להתחבר, ריבונו של עולם, רק אתה יכול לעשות את זה. אין לנו מושג איך עושים את זה. תבנה את בית המקדש. אבל לפחות שנכאב, לפחות שנבכה, לפחות שנצטער, אז אולי גם נתפלל, אז אולי גם נבטא מצוקה, אולי נעורר רחמי שמיים, אולי... אולי, אולי תחול עלינו נחמה. חורבן בית המקדש, נוטל כבוד מבית חיינו, הוא הגורם שעולמנו נחשך. שהנשמות סובלות מיצרים ומחשכים וגרעונות נוראים שמסובבים כל חטא. תבנה בית המקדש. בניין בית המקדש זה לא איזושהי שאיפה שגם, אתה יודע, הכל יפה, גם
הדודבן של הקצפת, שזה יהיה גם בית מדע, הכל ייבנה, ייבנה, גם, גם יפה, אתה רואה, אפילו מקדש יהיה לנו, שזה כזה מעודר ומקושט ומושלם, שהכל יהיה באמת בשיאו. חורבן המקדש זה שאין לנו רצפה, זה לא שאין לנו קישוטים, שאין לנו איזה תוספת יפה של עבודת השם ומיטבה, אין לנו בית ואין לנו קודש, כי אנחנו לא יודעים איך עושים את זה, איך מיישבים ביניהם בכלל, ופעם אחר פעם אנחנו רואים שזה לא מסתדר, שמצבים מולנו או בית או קודש. אין לנו קרקע. אין יום מאז שנחרב המקדש שלא עולה השאלה הזאת באיזושהי צורה. אין יום, אומרת הגמרא, וזה כך בכפשוטו, שהשאלה הזאת לא עולה כמעט כל יום בצורה כזאת או אחרת. או בית או קודש. כל יום כללתו מרובה משל חברו. כי השאלה רק מחריפה ומתחדדת. עבודת המקדש היא לא משהו שבידינו להבין. כל מי שמתחיל לקרוא את עבודת המקדש, אפילו את פשטי הפסוקים, בוודאי את הסוגיות, נבוך. אנחנו לא מבינים כלום. יש נושאים בהלכה שעוד אפשר ככה. אנחנו נעלמים דום. כל הפרטים האינסופיים של זריקת דם והכתרת איברים, של חלקים וניתוחים וטהרה, קדושים, קודשים טהרות, למעלה למעלה מכל השכלה ומכל רגש. ולכן גם רוב עם ישראל לא עובד במקדש. זה משהו שהוא לא, לא יודעים מה זה. אם היינו יכולים להיות שותפים, היו קוראים לנו לעבוד, אבל אנחנו גם לא יודעים איך עושים את זה. ולא יודעים מה קורה שם בכלל. ואנחנו באמת לא יודעים, לא יכולים לעשות את זה. כהנים? למה הם? גם סוד. למה דווקא? לא יודעים. מה יש שם בתוך הכהן? לא יודעים. זה מין סגולה אלוקית. הכהן יודע, זה לא מעשה ידיו להתפאר, כי יש פה ישראל תמיד חכם יותר גדול ממנו. ושם יש לוי יותר צדיק. למה אני? הוא לא יודע למה. זה רק סוד בית מקדש. זה סוד כמוס. איך עושים בית מקדש? איך עושים את זה? בית אהרן, איך זה קורה? מה זאת העבודה הזאת? איך עושים את העבודה, החיבור הזה? עבודת הבית מקדש הזאת, מה זה? נותר לנו רק להרגיש מאוד מאוד שפלים. מאוד מאוד עצובים מהנחיתות, מהזלזול העצמי, מחוסר העונים, שהדבר הכי פשוט אנחנו לא יודעים לעשות אותו, הכי פשוט, הכי בסיסי, תיקח בית, תיקח קודש ותחבר אותם. מה, למה זה כזה מסובך? אנחנו לא מצליחים לעשות הדבר הכי פשוט, הכי פשוט, לא מצליחים. בכל נושא שאנחנו מנסים, לא מצליחים. תמיד זה יוביל לאיזשהו חיכוך. איך זה? אנחנו לא מצליחים. מישהו יצטרך לוותר, מישהו יצטרך להיפגע.
בעיקר הרכנת ראש. בעיקר תחושה שאנחנו חדלים, חסרי אונים, כמו אבלים שעומדים, יושבים על מתם שנפטר, ואין מה לעשות. הלכות אישה באב, המשפט שחוזר על עצמו בראשונים, כמי שמתו מוטל לפניו. מי שמתו מוטל לפניו, אין לו מה לעשות. כי אף אחד מאיתנו לא יודע איך מחזירים נשמות לפגרים מתים. אף אחד לא יודע. כמי שמתו מוטל לפניו. ככה זה מתחיל בארוחה של תחילת הצום, של רגע לפני הצום. סעודת אבלים, זה לא סעודה מפסקת, סעודה מפסקת זה ביום הכיפורים, סעודת אבלים. אוכלים כל אחד במקום אחר, לא ביחד. יושבים, אבלים, חפויי ראש. אסור לאכול שתי תבשילים, רק פת, פת חרבה, מים. כמי שמתו מוטל לפניו. אין לנו מושג. לא אומרים שלום בתשעה באב. שלום? איזה שלום? על מה אתה מדבר? אנחנו לא יודעים לחבר בין בית למקדש. אז איזה שלום? בין מנוחה להתקדמות. בין שאיפות וערכים לבין נחת והחלב. אנחנו לא יודעים. איזה שלום? מה שלום? אם יש אחד עם הארץ שהוא חושב שיש שלום, אז עונים לו בשפה רפה רחמנות עליו. הוא חושב שיש שלום. הוא עדיין חולם שאולי יש פה שלום. איזה שלום? הוא יעשה שלום עלינו. רק הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. רק מי שעושה שלום במרומיו. רק הוא יברך את עמו ישראל בשלום. על ידי כהניו הקדושים. מישהו פה יודע לעשות שלום? כל מי שמנסה לעשות שלום מוצא את עצמו בסוג של מלחמה. כל מי שמדבר על שלום מוצא את עצמו מהר מאוד בסוג של מלחמה. אין לנו לא כהן בעבודתו ולא לוי בדוכנו ולא ישראל במעמדו. ומה אנחנו עושים? מנסים ללקט שברים, מנסים שמה שיש, לפחות לא ילך לאיבוד, יישמר. מנסים לקוות, לייחל, ובעיקר, בעיקר, ליצור כמיהה. כמיהה אינסופית. אין לנו לא כהן בעבודתו ולא לוי בדוכנו, ולא ישראל במעמדו. נשארה לנו התשוקה. התשוקה והחלום הנורא. וזה מצמיח. תשוקה מייסרת וחלום נורא, זה מצמיח. זה מצמיח ישוע. זה מצמיח. זה מצמיח אותנו קצת יותר להיות כלים שיוכלו בעזרת השם להיות מסוגלים לקבל שלום. שאולי בעזרת השם בהם יוכל להתגלות בית מקדש. הכל כאילו, מאז שנחרב המקדש, הכל רק כאילו. נשלמה פרינס, כאילו הקרבנו קורבן התמיד, כאילו זכר לקורבן פסח, כאילו הקרבנו מוסף שבת. הכל כאילו. יום כיפורים כאילו, הכל כאילו.
כאילו יש לנו בית וכאילו יש לנו מקדש. וכאילו יש לנו איזה מקף שמחבר ביניהם. כאילו. לא טוב להתיימר, לא טוב להתייהר, לא טוב לדמיין שבידו של מישהו נמצאת נוסחה. עדיף להרכין פנים בבושה. עדיף להבין שכולנו באותה סירה. שכולנו נמצאים בסוג כזה או אחר של חלקיות. אז מי איזה חלק יתנשא על חלק אחר ויגידו אתה חלק? כולנו חלקים, כולנו חלקיים. ומי יתיימר לומר אני מי? כולנו חלקיים, כולנו מייחלים לריבונו של עולם שהוא, רק הוא יעשה שלום במרומם. רק הוא ילמד אותנו איך מחברים את החלקים. וטוב שנדע שאנחנו חלקים. וטוב שנבכה על זה שאנחנו רק חלקים. וטוב שלא נדמיין שאנחנו משהו אחר מאשר חלקים. וטוב שנצפה במודעות ובצנעה ובהכרת אמת. שאנחנו חלקים. דווקא זה מה שיביא ישועה. דווקא מי שבוכה על חורבן המקדש מדי לילה הוא מביא ישועה. כי הוא יודע היטב שהוא חלק. הוא לא מדמיין לרגע שהנה, אני כבר מצאתי, לא. דווקא הוא הכי מביא ישועה. מי שהכי כואב, ומתפלל, ומתחנן, ומוטרד. לפחות הוא לא באשליית בית מקדש. לפחות הוא מנסה את החלק שלו לעשות הכי נכון שרק אפשר. לפחות הוא לא מתייהר על פני חלקים אחרים ולא מתנשא עליהם. לפחות הוא מלא תפילה ותחנונים לריבונו של עולם, מלא איסורים. לפחות הוא יודע שהוא רק כאילו. בעזרת השם, הכאב העמוק האמיתי, שהלוואי שנזכה אליו, שנזכה לכאוב, שנזכה לבכות, שנזכה, הלוואי שנזכה לעבוד את העבודה הזאת, בעזרת השם, ככל שנעבוד יותר את העבודה הזאת, של שברון הלב, את צער החורבן, שהצער הזה, והכאב העמוק האמיתי, עזרת השם יעורר עלינו רחמי שמיים, יעורר עלינו את עינו הטובה של הקדוש ברוך הוא ויראה שאין אף אחד שחושב שהוא יודע. והוא יגל אותנו. והוא ישרה שכינתו. ורק הוא יבנה את בית המקדש. ייבנה המקדש. לא נבנה, ייבנה. או שיבנה הוא, או שייבנה. ושם נעבודך, ביראה, כימי עולם וכשנים קדמוניות.
ישועות ונחמות לכולם, סליחה שאני מפריע לכם בלימוד, בשורות טובות.